פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם משבת זו, פרשת כי תישא שנת תשע"ז. השבת נקראת גם שבת פרשת פרה, על שם הפסוקים שנקרא בעזרת השם למפטיר, פסוקים מפרשת חוקת, זאת חוקת התורה. אף שהפרשה שלנו יש בה כמה וכמה נושאים, מצוות מחצית השקל, כיור הנחושת, שמן המשחה, הקטורת, בחירת בצלאל לבניית המשכן ומצוות השבת. אבל הנושא המרכזי בפרשה זה הנושא של חטא העגל. הזכרנו כבר בעבר את דברי המשך חוכמה. המשך חוכמה כותב שישנם שני חטאים שהם שורשי כל האבונות של עם ישראל. האחד הוא מכירת יוסף והשני הוא חטא העגל. ואלה שורשי החטאים. שורשי החטאים פירוש הדבר שהם האילנות שמהם יוצאים כל האבונות כולם. ולכן ביום הכיפורים, כאשר אנחנו מתפללים בחמשת התפילות, הסיום של כל אחד ואחד מהברכות בהקדמה לסיום, כי אתה סלחן לישראל ומחלן לשבטי ישורון בכל דור ודור, ומבלדיך אין לנו מלך מוכל וסולח אלא אתה. שואל המשך חוכמה, מה פירוש הדבר כי אתה סלחן לישראל ומחלן לשבטי ישורון? מה החלוקה הזאת? אומר המשך חוכמה, כי אתה סלחן לישראל זה על חטא העגל, ומחלן לשבטי ישורון זה מכירת יוסף. ולכן הם נקראים כאן שבטי ישורון על שם המכירה. ולכן מבאר שם המשך חוכמה בהרחבה גדולה, שהכהן הגדול ביום הכיפורים נכנס לתוך קודש הקודשים בבגדי לבן. אסור שיהיה עליו זהב. למה אסור שיהיה עליו זהב? כדי שלא לקטרג על עניין חטא העגל, כי אין קטגור נעשה סנגור. וחוץ מזה הוא גם לא נכנס, לא עם החושן ולא עם האפוד, לא עם שמות בני ישראל, כיוון שהשמות של בני ישראל מקטרגים. במה? במכירת יוסף. אז לכן הוא אומר, הוא נכנס רק בבגדי לבן, והכפרה היא בחלקו של בנימין, כיוון שבנימין היה היחידי שלא השתתף במכירה. לכן שורשי החטאים הם שניים, חטא מכירת יוסף וחטא העגל. הזכרנו כבר בעבר באחד משיעורי פורים, שכאשר נודע לאסתר שמרדכי קרא את הבגדים ומרדכי לבא שק ואפר, היא שלחה לברר מה הסיבה. וכשהיא שלחה לברר מה הסיבה, הנוסח של השאלה שהיא שאלה, היא רוצה לדעת מה זה ועל מה זה. ורבותינו שואלים, מה הפשט? לדעת מה זה ועל מה זה. איזה מין נוסח של מילים אלה? אז אמנם חז"ל במדרש אומרים, שמה כפרו בלוחות שנאמר בהם, מזה ומזה הם כתובים. גזרה כזאת להשמיד, להרוג ולאבד, שאלה אסתר, שמה כפרו בלוחות. אבל הסבר נוסף, דיברנו בעבר שאסתר המלכה ידעה שהשטן רוצה לקטרג, יש לו שני דברים שהוא מקטרג עליהם, או עגל או מכירת יוסף. כשבני אדם לקויים במידות שבין אדם לחברו, השטן מוציא את עניין מכירת יוסף. כשעם ישראל לקוי בבין אדם למקום, הוא מוציא את חטא העגל. ואלה שני הדברים שהעונש שלהם עדיין לא נגמר עד עצם היום הזה, גם חטא העגל וביום פוקדי או פקדי עליהם חטאתם, וגם חטא מכירת יוסף, אומרים חז"ל במדרש במשלי, ששני החטאים האלה קיימים עד עצם היום הזה. שומעת אסתר המלכה שמרדכי קורע את הבגדים ולובש שק ואפר, ונודע למרדכי את הגזרה שיש על עם ישראל להשמיד, להרוג ולאבד, היא רוצה לדעת מה הסיבה.
שואלת אסתר לדעת מה זה ועל מה זה, מה כרגע תובעים מאיתנו, תובעים מכירת יוסף או חטא העגל? איפה זה תמון בשאלה? אומרים המפרשים שכל אחד מהם מתחיל במילה זה. למה כל אחד מתחיל במילה זה? כי חטא מכירת יוסף מתחיל בזה, בשעה שיוסף נשלח על ידי אבא שלו לראות את שלום אחיו, פוגש אותו המלאך, שואל אותו מה תבקש, מה הוא אומר לו? את אחי אנוכי מבקש. אומר לו המלאך, נשאו מזה. אומר שם הבעל הטורים במקום, הם לא רוצים להיות 12, זה גימטריה 12, הם לא רוצים להיות 12, נשאו מזה. בשעה שהוא מגיע לדותן, אומר שמעון ללוי, הנה בעל החלומות הלזה בה. אז המילה זה, זה מבטא את עניין מכירת יוסף. כשאתה מגיע לחטא העגל, פרשת השבוע, מיד שמשה רבינו בושש לרדת מן ההר, באים כולם לאהרון, ומה הם אומרים לו? קום עשה לנו אלוהים. למה? כי זה משה האיש, לא ידענו מה היה לו. אז הביטוי של חטא העגל גם הוא מתחיל במילה הזה. זה נאמר בתורה, בספר מיכה, בספר נחמיה כתוב, שבשעה שהם רקדו מסביב לעגל, מה הם אמרו? עשו להם עגל מסכה, ויאמרו זה אלוהיך אשר העלך ממצרים. בשונה ממה שכתוב בתורה, ששם הם רקדו מסביב לעגל ואמרו אלה אלוהיך ישראל, שם כתוב שאמרו זה אלוהיך ישראל. שואלת אם ככה אסתר המלכה שאלה, אם ישנה גזרה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, על מה הייתה הגזרה? היא רוצה לדעת, לדעת מה זה ועל מה זה, תגיד על מה הגזרה, מכירת יוסף או חטא העגל. יוצא שהחטא הזה, חטא העגל, מתחיל במילה זה, ומשה רבינו נקרא בשם זה, זה השם שלו. עד כדי כך שהוא נקרא בשם זה, שחז"ל נתנו במתק לשונם איזשהו רמז מאוד מעניין. והרמז המעניין שהם נתנו בגמרא במסכת מנחות בדף נ"ג, יבוא זה ויקבל זאת מזה לעם זו. לשון מאוד מעניינת, אבל הגמרא באה להסביר את הלשון. יבוא זה, זה משה רבינו, שנאמר כי זה משה האיש, לא ידענו מה היה לו. ומה? ויקבל זאת, זה התורה, שנאמר זאת התורה אשר שם משה. מי זה? זה הקדוש ברוך הוא. דכתיב, זה אלי וענווהו. לעם זו, אלו ישראל, שנאמר עם זו קנית. אז משה רבינו נקרא בשם זה, כי זה משה האיש, לא ידענו מה היה לו. בעל הטורים, בפרשת שמות, אחרי מכת הרבה, על הפסוק, עד מתי יהיה זה לנו למוקש? אומר בעל הטורים, זה היינו משה, דכתיב, כי זה משה האיש, לא ידענו מה היה לו. כך מביא בעל הטורים. עם אלה הדברים, הייתי ברשותכם רוצה ללכת קצת יותר לעומק. בפרשה שלנו, שהתורה מדברת על חטא העגל, עלינו לדעת שחטא העגל הוא גם זה שנגרם בסופו של דבר גם לחורבן הבית. אף על פי שאין קשר בין העגל לבין חורבן הבית, כי כולנו יודעים מה שחז"ל אומרים בגמרא, אתם בכיתם בכייה של חינם, אני אקבע לכם בכייה לדורות. מתי זה היה בכייה של חינם עם בכייה של דורות? זה היה במרגלים. במרגלים מתי היה? בתשעה באב. וחטא העגל מתי היה? ב-17 בתמוז. אבל כולנו יודעים שבשעה שהתורה אומרת לנו שנגזרה גזרה על המרגלים שהם ימותו במדבר, ואומרת התורה יום לשנה, יום לשנה תישאו את עוונותיכם 40 שנה, אומר שם רש"י איזה עוונותיכם? אומר רש"י שתי עוונות של עגל ושל תלונה. פירוש הדבר שהסיום של חטא העגל היה במרגלים. למה? כותב רש"י בפרשת שלח, לפי שמשעשו את העגל עלתה גזרה זו במחשבה, הקדוש ברוך הוא רצה להשמיד אותם. הוא אמר למשה רבינו, וביום פוקדי ופקדתי עליהם חטאתם. הנה הגיע הזמן, הגיע הזמן הפקודה בחטא המרגלים. אמר הקדוש ברוך הוא, עכשיו הגזרה תבוא על כולם בבת אחת, וכל אלה שהיו בחטא העגל מבני 20 עד 60 כולם מתו. הכלי יקר, בפרשת דברים עומד הכלי יקר על יסוד מאוד מעניין. אומר הכלי יקר, התורה מונה את כל המקומות שבהם חטאו ישראל,
ובין המקומות שנינים שם, בין פרן, בין תופל, לבן וחצרות ודי זהב. אומר הכלי יקר, מה זה בין פרן ובין תופל? הנה מקום איתי, אומר הכלי יקר, יש לי רעיון. מה פירוש הדבר בין פרן ובין תופל? בין 17 בתמוז לתשעה באב. כי בפרן היינו מעשה מרגלים, אשר בו בחו בחייה של חונכינם, והוקבה בחייה לדורות בתשעה באב, ותופל היינו העגל. אז מה זה נקרא בין פרן ובין תופל? אומר שם הכלי יקר, זה מה שנאמר במגילת איכה, כל רוטפיה היא סיגועה בין המצרים. מה זה בין המצרים? בין פרן ובין תופל. בין חטא העגל שהיה ב-17 בתמוז, לחטא חורבן הבית שהיה בתשעה באב. אומר הכלי יקר, והנה תראה, ובאותו יום שירד משה רבינו עם הלוחות, 17 בתמוז, ומה הוא עשה? שבר את הלוחות. שנשברו הלוחות, כותב הכלי יקר, באותו יום נקבע היסוד לשבירת החומה. הרי מה היה ב-17 בתמוז? נפגעה החומה, ואז החל הכניסה לירושלים, שהסתיים בסוף בחורבן הבית. שבירת האבנים, שבירת הלוחות, היה כתוצאה ממה? הביא את שבירת הלוחות, הביא את שבירת החומה. שבירת החומה הביאה כבר לבסוף את חורבן בית המקדש. עם אלה הדברים ניתן אולי להצדיק על זה. ראיתי פעם אחד המפרשים במגילת איכה שאומר, כתוב בפסוק במגילת איכה, אני כבר לא זוכר את הנוסח של הפסוק, אומר שמה, על זה היה דווה ליבנו, על אלה חשכו עינינו. ממה זה על זה היה דווה ליבנו, על אלה חשכו עינינו? על זה, מה זה זה? מצד אחד, גם מכירת יוסף מתחיל בזה, וגם חטא העגל מתחיל בזה. על זה היה דווה ליבנו, על אלה חשכו עינינו. על זה שאמרו, אלה אלוהיך ישראל, אשר אלוך מארץ מצרים, זה הביא את חורבן הבית. השורשי החטאים כולם מתחילים מהיסוד הזה, מכירת יוסף וחטא העגל. אלה שני הדברים העיקריים שהביאו על עם ישראל את כל החורבנות. עם כל זה, אף על פי שאלה שורשי החטאים כולם, נצטווינו בכל יום לזכור את חטא העגל. חוץ משבת, אנחנו זוכרים את חטא העגל, אחד מששת הזכירות שאומרים האשכנזים, ועשרת הזכירות שאומרים בני עדות המזרח, זכור, אל תשכח. את אשר הקצבת את השם אלוקיך במדבר. זה זכירה שהצטווינו לזכור בכל יום את מה שעם ישראל עולל במדבר, חטא העגל. ברשותכם, הייתי רוצה קצת להיכנס לחטא העגל, קצת לדבר פה על נושא אחד, והנושא שהיום נתעכב עליו בסייעתא דשמיא, אם אני צריך לתת לו כותרת, הכותרת שאני אתן לו זה עגילים. עגילים. זה הנושא שאנחנו נדבר עליו בסייעתא דשמיא. א' כל, כי אנחנו כבר נמצאים 30 יום קודם הפסח, וחייב אדם לשמח את אשתו בדברים. אז היות ואני נציג של רויאלטי, אז אני בחלתי לדבר על הנושא הזה בעזרת השם. א' כל, לשמח את כולם לקראת החג הבא לנו לטובה, בבית לעמוד על איזשהו נושא מאוד מעניין, שקשור לחטא העגל, ויחבר אותנו למושג מאוד מאוד יפה. ידוע לכולם מה שהגמרא מספרת במסכת שבת, בדף פחד, דרש רב סימאי, בשעה שהקדימו ישראל נעשה לנשמע, באו 60 ריבו מלאכי השרת לכל אחד ואחד מישראל וקשרו לו שני כתרים, אחד כנגד נעשה ואחד כנגד נשמע. רש"י כותב שמה שהכתרים היו מזיו השכינה, תוספות אומר היו כתרים של הוד. לאחר מכן מלמדים אותנו חז"ל, לאחר שעם ישראל חטא ועשה את העגל, ירדו 120 ריבו מלאכי השרת ופרקו את הכתרים, שנאמר בפרשת השבוע, והתנצלו בני ישראל את עדיה מהר חורב. הם פרקו מהם את הכתרים שקיבלו כתוצאה מנעשה ונשמע, לקחו אותם בחזרה. בואו נעמוד על פסוק אחד בפרשה ונרחיב בו, הפסוק הראשון בחטא העגל. וירא העם כי בושש משה לרדת מן ההר. ויקהל העם על אהרון ויאמרו אליו, קום עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו, כי זה משה האיש לא ידענו מה היה לו.
מה פירוש הדבר? כי זה משה האיש לא ידענו מהיה לו. מה הפירוש של הדבר הזה? ממים חזל בגמרא במסכת שבת דף פיתת. אמר רבי יהושע בן לוי, מי דכתיב היה רם כי בושש משה לרדת מן ההר? אל תקרי בושש, אלא בשש. בשעה שאלה משה למרום, אמר להם לישראל, לסוף 40 יום, תחילת שש אני בא. לפי החשבון שלהם, הוא עלה בזין בסיוון, מתי הוא אמור לרדת? כעבור 40 יום, תזין בסיוון. אבל מה? הוא אמר להם שהספירה לא מתחילה בתזין. למה? כי הספירה צריכה להיות 40 יום מלאים, לילה ויום. והיות והוא עלה ביום, אז אותו יום איננו מן המניין, אלא מתי מתחיל לספור? ממתי שיש לילה ויום. אז מתי זה נגמר? ב-17 בתמוז. הגיע יום 17, יום תזין בתמוז, עם ישראל מחכה למשה רבינו, הוא לא בא. בא השטן, אומרת הגמרא, ערבב את העולם, הראה להם חושך, ואמר להם, משה רבכם הכנו, אמרו לו, עלה למרום. אמר להם, כבר בא שש, ולא השגיחו עליו. אמר להם, השטן מת, ולא השגיחו עליו. הראה להם דמות מיטתו. והיינו דקאמרי ללארון, כי זה משה האיש. מה זה כי זה משה האיש? אומר המדרש, בכל מקום שכתוב זה בתורה, הכוונה למורה באצבע. איפה מצאנו את זה? החודש הזה לכם ראש חודשים. מצאנו את זה במנורה, וזה מעשה המנורה. מצאנו את זה במחצית השקל, זה ייתנו. נתקשה משה רבינו מחצית השקל. פירוש הדבר, זה מורה באצבע, הנה, החודש הזה, אתה רואה? הנה, ככה זה נראה, החודש הזה. אז איפה שכתוב זה מורה באצבע. אם כתוב כי זה משה האיש לא ידענו מהיה לו, מה פירוש דבר זה? מורה באצבע. הראו באצבע, אמרו הנה משה, הנה מיטתו פורחת באוויר, רואים אותו. טוב, ברגע שרואים אותו משה רבינו מת באוויר, עם ישראל בלחץ. מה הם עושים? ויקהל העם על הארון ויאמרו אליו, קום עשה לנו אלוהים, כי זה הנה פה המיטה שלו, פורחת באוויר, לא ידענו מהיה לו, אז בבקשה, לך תעשה לנו אלוהים. הדבר פשוט, דברים כפשוטה. מה? כן, אבל לפי החשבון שלהם היה צריך להגיע, פתאום רואים... כן, אבל הם לא יודעים מה היה לו. רואים את הטופ, רואים מה קרה, פתאום עכשיו הוא מת. למה הוא לא מת אחרי 3 ימים? אם הבעיה שאין לו אוכל, אז צריך למות אחרי 3 ימים. הוא לא מת אחרי 3 ימים, זה לקח 39 ימים, 40 יום. פתאום רואים, הנה הוא מת. עד עכשיו לא ידענו שהוא מת. חשבנו שהוא יודע להחזיק מעמד, מה קרה ביום האחרון. אם הוא מת כיוון שהוא לא אכל, אז אחרי 10 ימים הוא צריך למות. הם לא יודעים מה קרה. היו צריכים להראות את המיטה שלו אחרי 12 יום. מה קורה אחרי 10 ימים? אדם לא אכל 5 ימים, כבר צריך להיות מת. פתאום עכשיו אנחנו רואים אותו מת אמת. לא ידענו שקרה כבר קודם או אחר כך, אין לנו מושג מה קרה. ברוך התורה לינו אלוהינו מלך עולם שהכל נהיה בדברו. מה מה? לא. אבל אמר להם, אם אמר להם, אז מה? זה לא נכון. כן, אבל הם רואים מיטתו פורחת באוויר. זה לא נכון. אתה אומר לבן אדם לא נכון, אבל לא רואה. אתה אומר, אתה יורד גשם. איך הוא הבין אהרון? כי משה רבינו אמר, אני חוזר, אחרי 40 יום, עוד לא עבר 40 יום. אמרתי, והוא אומר, הנה הוא מת. אני אומר, אתה אומר, יורד גשם. אני אומר, לא יורד גשם, זה רצתה של צינור. אתה אומר, יורד גשם. אתה רואה גשם, אני אומר לך, זה לא גשם. השאלה, למי אתה מאמין? שכן אתה, אהרון לא קרה כלום. כן, אתה, רואים מת. מיטתו באוויר כמת. רואים אלונקה, בן אדם באורך 6 מטר. זה לא 1.80 מטר, לא 2 מטר, רואה 6 מטר. חיזיון שראו מיטה פורחת באוויר. חיזיון, מחזה שכל מי שראה, ראה מיטתה. יכלו להצביע. אומרה, הנה, זה, רואים אותו. אני לא יודע בדיוק מה ראו, אבל ראו. רבותיי, אמנם זה פעם ראשונה, אבל אחרי זה כבר היה דברים כאלה. אחרי זה כבר לא פעם ראשונה. איפה אנחנו יודעים שהיה עוד פעם דבר כזה? אהרון מת. כשאהרון נפטר, היה אותו דבר. אהרון לא היה לוויה. עלו להר משה, אהרון ואלעזר, אמר לו, בבקשה, תוריד את הבגדים, תעביר לאלעזר הכהן, כיסה אותו ענן ומת. משה ואלעזר ירדו, שאלו, איפה אהרון? איפה אהרון? אמר מת, אומר, מה מת? ראיתי אותו בבוקר בתפילה.
אמרת לו, נדבר בערב. מה מת? איפה מת? הוא אומר, כן, מה לעשות? קדוש ברוך אמר, לא האמינו. לא האמינו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הראה להם מיטתו. הראה את המיטה, והיה לוויה. היה לוויה, המיטה זזה, ואנשים הלכו אחרי המיטה. מאיפה אני יודע? חזל אומרים. 80,000 ילדים, אומרים חזל, שקראו להם בשם אהרון, הלכו אחרי מיטתו של אהרון. איזה מיטה? איזה מיטה הם הלכו? איזה מיטה? הוא עלה ושם הוא מת. איזה מיטה? הראה להם דמות מיטתו, והלכו אחרי המיטה, זה מה שכתוב כאן. אז יש דברים כאלה. יש דברים כאלה שמראים להם מיטה והם הולכים. בסדר גמור. רבותיי, אומרת התורה ויקהל העם. מי זה העם? אומרים חז"ל בכל מקום שכתוב העם, ערב רב. כך הופיע חז"ל בתנחומה. לשון גנאי. בכל מקום שנאמר לשון ישראל, לשון שבחו. שנאמר ויהי העם, ויקהל העם על אהרון. אומר המדרש הגדול, כמה באו לאהרון הכהן? כמה היו שם? אומר המדרש, 40,000 גרים שעלו עם ישראל ממצרים, ניקלו על אהרון וחור. אמרו להם, משה עלה למרום וישב שם, ואתם רוצים להקיל, להמית את כל הקהל הזה? תדע לך שהיו גרים שנאמר כי שיחת עמך, אותם שגיירת, אלה שעשו את העגל. תנחומה, סעיף י"ט. נתכנסו 40,000 שעלו עם ישראל, ושני חרטומי מצרים ומהם, ושמותם ינוס וימברוס, שהיו עושים לפני פרעה כל אותם כשפים, כמו שנאמר, ועשו גם הם חרטומי מצרים בלעתיהם. וניקלו כולם על אהרון, שנאמר ויהי כאל העם על אהרון. ויאמר עליהם, פרקו נזמי הזהב אשר באוזני נשיכם, בניכם ובנותיכם, והביאו אליי. אני רוצה לשאול שאלה. אהרון היה צריך זהב באמת בשביל לעשות את העגל? הוא התכוון לעשות את העגל? בשום פעם לא. מה? לעכב אותה. משה, אהרון רוצה לעכב. אז למה הוא מבקש רק את הנזמים שבאוזן? מה? קשה לקחת אותם. אז אתה יכול להגיד, תביאו בבקשה. אני מבקש את כל הסט. גם עגילים, גם צמידים, גם שרשראות וגם טבעות. זה הולך קצת יותר קשה, לא? אה? מה? הכל בסדר, אני שואל אותך. אתה רוצה למשוך זמן? אז תגיד, לא רק עגילים, תגיד בבקשה, אני רוצה סט. עגיל, צמיד, שרשרת, טבעת. בלי סט, אל תחזרו. תמשוך הרבה יותר זמן, לא? מה? תכף אני אשאל שבעת ימי אבל. אני מתיע, תכף אני אשאל את כל השאלות האלה גם כן. אבל שאלה ראשונה, אומר אהרון, מה, מת? אין בעיה, אתם רוצים עגל? אין בעיה. בבקשה, תביאו לי מהאוזניים את הנזמים, לא שלכם, לא של הגברים. אני רוצה רק של הנשים, הבנים והבנות, זה מה שאני רוצה. נשים לא רוצות לתת את זה. נכון, אבל אם אתה אומר רק עגילים, אז זה הרבה יותר קל מאשר אם אתה אומר אני רוצה סט. יכול להיות שהגלים מתעסקים לתת, אבל יישאר לה טבעה, יישאר לה שרשרת, יישאר לה צמיד. אם אתה אומר, אני רוצה סטים, סטים מסודרים, הרבה יותר קשה למשוך, אז ייקח עוד הרבה יותר זמן. אהרון אומר, רבותיי, אני ממקד את הבקשה, לא רוצה לא טבעות, לא רוצה לא הצעדה, לא רוצה שרשראות, לא רוצה צמידים, רוצה עגילים. עגילים, זה מה שאני רוצה. הלשון שהוא מתבטא, זה לא עגילים, הוא אומר, את הנזמים אשר באוזני נשיכם. שמה? הם ירו שהם צוחק סתם זמן. מה זה משנה אם זה אומר, אתם רוצים שאני אעשה עגל? אתם רוצים עגל? אני עושה עגלים רק בסטים. הם מרגישים שהוא מקפיד עליהם. הוא רוצה למשוך זמן. אבל הם לא מבינים את זה, הוא מבין. בסדר, אז אדרבה, אם אתה מבין, אז אדרבה, תגיד שאתה עושה סטים. יותר מדי, אתה כבר עושה. למה? לא ביקשתי יותר מדי. מה ביקשתי? עגיל, ביקשתי טבעת וצמיד. זה כבד עליהם. זה מה שרוצה. אתה מעוניין למשוך זמן. תגיד להם, רבותיי, זה מה שאני רוצה. הם יבינו שהוא לא רוצה. בסדר, אז יבינו. אז יבינו, מה הבעיה? אתם רוצים שאני אעשה, אתם רוצים לעשות לבד, תעשו לבד. אתם יודעים לעשות לבד, תעשו לבד. אתה רוצה שאני אעשה. אני יודע לעשות רק בסטים. זה מה שאני יודע לעשות. התשובה היא, תגידו, אז לא היה סטים? יכול להיות שלא היה. אין לי מושג. אבל הדגש שהוא שם על מה?
הוא רוצה את הנזמים שבאוזני נשכם, בניכם ובנותיכם. אומרים חז"ל, פרקי דרב אליעזר פרק מ"ה. דן אהרון בינו לבין עצמו. אמר, אם אני אומר להם תנו לי כסף וזהב, מיד אם הם מביאים. אם אני לא אגיד להם, אני רוצה את הנזמים. כל אחד יביא קילו זהב, כל אחד יביא 20 מונקיות. חסר להם זהב? כל אחד יצא ממצרים עם 90 חמורים לובים, טעונים מביזת מצרים. ואומרת התורה, ושאלה איש, ושאל איש מת ראו, ואישה מת ראותה, מה? כלי כסף? כלי זהב וסמלות. כל אחד בן פורת יוסף יצא עם זהב של המצרים, היה להם בשפע. כל אחד. חז"ל אומרים גמרא מסכת בכורות, אין אחד שיצא ממצרים פחות מ-90 חמורים לובים. בן פורת יוסף, חמורים לובים זה משהו מיוחד. נו, כל אחד עם 90 חמורים, וזה עוד חוץ מזה, העמיסו על זה מה שהוציא הים. מה שפסק, קומה שנייה וקומה שלישית שמו על זה. הבא, אתה אומר לו, כל אחד מביא קילו. 5 דקות יש לך קילו מכל אחד. אומר, אני לא רוצה זהב. אני רוצה נקודתית עגילים, זה מה שאני רוצה. את הנזמים של האוזניים, זה מה שאני רוצה. אמר אהרון, אם אני אומר להם נביא זהב, ברגע יש זהב. אלא הריני אומר להם, נתנו נזמי נשכם, בניכם ונותיכם, ומיד הדבר בטל. שמעו אנשים, חזרו הגברים הביתה, ואמרו, שרה, תעשי טובה, אנחנו צריכים עכשיו את הגילים שלך. מה הסיפור? משה רבנו איננו, ואנחנו צריכים לעשות משהו עם הנזמים. אמרו להם נשותיהם, לעשות שיקוץ ותועבה? משהו במקום משה רבנו? חס וחלילה. לא נשמע לכם. אנשים אמרו, אין דבר כזה, אנחנו לא נותנות הגילים. פיין? או כך אומר הפרקי דרבי אליעזר. אומר המדרש, ונתן להם הקדוש ברוך הוא שכר. מה השכר שהוא נתן להם? ראש חודש. חג שלהם, ראש חודש זה חג שלהם. מה, הם לא עושות מלאכה בראש חודש, רק אוכל נפש. כמו בכל המועד. זה מדרש פרקי דרבי אליעזר. אומר התנחומה. אמר להם אהרון פרקו נזמי הזהב אשר באוזני נשיכם. אמר אהרון, קשה הדבר, זה לא הלך פשוט. למה? שאנשים מתעכבות בו, שהם ראו כל הניסים והגבורות שעשה הקדוש ברוך הוא במצרים, בים ובסיני, הלכו אצל אנשים, עמדו עליהם, אמרו תנו לנו את הנזמים, חס וחלילה שנכפור בקדוש ברוך הוא שעשה לנו כל הניסים והגבורות האלה ונעשה עבודה זרה. אין מה לדבר, אמרו אנשים, אנחנו לא נותנות כלום. מה? למה דאמר גם של נשים של עם ישראל, או רק הנשים של הערב רב? זה מחלוקת, אין בזה דעה ברורה. אין בזה דעה ברורה. חלק אומרים זה נשות הערב רב, חלק אומרים זה נשות של עם ישראל, אין בזה דבר ברור. במדרש הגדול, אותו דבר. דן אהרון בינו לבין עצמו, ואמר, אם אני אומר להם, הביאו גרוטאות, הם מביאים 1,000 ליטרים בבת אחת. אם אני אגיד, תביאו זהב, מביאים מיד טונות. אלא אני אומר להם, הביאו מן התכשיטים של נשכם, ולעולם תכשיטיה של אישה כבדים עליה להוציאם. והולכים הגברים ומבקשים מהם, והם נותנים להם. ועוד עושים מריבה בנשותיהם. הלכו וביקשו מהם, ולא נתנו להם. לפיכך זכו נשים של אותו דור להיכנס לארץ ישראל. אף אישה לא מתה במדבר, חוץ מאישה אחת. מי הייתה? מרים. כל הנשים נכנסו אלמנות לארץ ישראל. אומר המדרש, על מה הם זכו? אתה יודע למה הם זכו? בגלל סיבה אחת. הם לא נתנו את הנזמים שלהם. לא נתנו. אומר המדרש, פרשת פנחס. אותו הדור, היו נשים גודרות מה שהגברים פורצים. החורבן של הגברים, היו הנשים מתקנות. מה אומר המדרש? שכן אתה מוצא שהגברים אמרו, תתקיעו מעשה לנו אלוהים, ואמר להם פרקו נזמי הזהב, ואנשים לא נתנו. אותו דבר, בשעה שהמרגלים הוציאו דיבת הארץ רעה, מה אמרו? ניתנה ראש ונשוב המצרימה. הם רוצים לחזור, מה אמרו את הנושים? באות בנות צלופחד, מה הן מבקשות? נענה נחולה בארץ ישראל. מתי הן מבקשות נחלה? שאלה רוצים לחזור למצרים, באות הנשים מבקשות נחלה. אומרים חז"ל, מה שאלה הורסים, אלה מתקנים. לא, מעלה נפלאה. רבותיי, אומרת התורה, פסוק ב', והתפרקו כל העם את נזמי הזהב אשר באוזניהם ויביאו אל אהרון. איזה נזמים הם הביאו בסוף? אם אנשים לא נתנו נזמים, אז איזה נזמים הם הביאו? מה? שאלה גברים. יופי. אז דבר ראשון למדנו מכאן ש...
לגברים היה רגילים. זה כמו שכתוב כאן. דבר ראשון, אומר הפרקי דרבי אלעזר, ראו האנשים שלא שמעו נשים לתת להם נזמיהם לבעליהם, מה עשו? עד אותה שעה היו הנזמים באוזניהם, כמעשה המצרים וכמעשה הערבים. אומר הפרקי דרבי אלעזר, לגברים היה אז הגילים. פרקו את נזמיהם אשר באוזניהם, ונתנו לאהרון, שנאמר, והתפרקו כל העם את נזמי הזהב אשר באוזניהם, אשר באוזני נשיהם לא נאמר, אלא אשר באוזניהם, אז אלה, מה הם נתנו? הם נתנו את הנזמים שלהם. אומר המדרש הגדול, גברים אין להם זמן להתעסק עם הגילים. צריך לפתוח יש שם הברגה, צריך להביא מפתח שוודי, זה סיפור. מה הם עשו? זה לא נפתח. אז מה עושים? תלשו עם הבשר ביחד. בן פורת יוסף. צריכים הגילים. מה עושים? תופסים את הגילים עם הבשר, מושכים בשני צדדים, תולשים אותם ויש להם הגילים. נו, בן פורת יוסף. אומר המדרש, אומר רבי יוסי בר חנינה, בואו ראה, עד היכן כוחו של יצר הרע. בנוהג שבעולם, אדם מבקש להוציא נסם מאוזנו, ומתמתן בו. עושה את זה לאט לאט, מתמתן עד שהוא מוציא. זה כואב. ואחד מה עושה? ועושה ביטיות ואחר כך מוציאו. אבל הללו שומטים ואוזניהם נשמטות עמהם. חתיכות מהאוזניים נכנסו עם זה. תראה איזה טירוף. תראה איזה טירוף. הולכים לעשות עגל, מוכנים לחתוך אוזניים כדי להביא את הנזמים. אומרת התורה שנאמר והתפרקו כל העם את נזמי הזהב אשר באוזניהם. אותו דבר כותב הזוהר. מי והתפרקו כדכתיב מפרק קרים ומשבר סלעים. דחבילו ותברו אוזניכו. הם שברו את האוזניים שלהם כדי להביא נזמים. מה משמע כאן מהפסוק? שכל הנזמים היו מאיפה? משל הגברים. במדרש, פרשת שבוע הבא, פרשת ויקל. ויבואו האנשים על הנשים. כל נדיב לב הביאו. מה התרומות שאנשים הביאו? פרשת שבוע הבא. מה הביאו? חך ונזם וטבעת וחומז. נשים הביאו ארבעה תכשיטים. אומר המדרש לקח טוב, מה זה ויבואו האנשים על הנשים? מה פירוש הדבר? מה בא זה ללמדנו? לפי שנאמר פרקו נזמי הזהב אשר באוזני נשיכם בניכם ובנותיכם והביאו אליי, אמרו ישראל, במה התכפר עוון פריקת נזמי הזהב מנשותינו, בנינו ובנותינו. מה כתוב כאן? כתוב כאן שהם לא רק הביאו את הגילים שלהם, אלא מה הם עשו? הלכו לנשותיהם ולקחו גם מהם מכוח. אנשים אמרו, אנחנו לא נותנות. לא נותנות, אז מה הם עשו? הם לקחו בכוח מהם. אשר הם אמנו מתכשיטיהם לעשות אלוהי זהב. פירוש הדבר שהגברים עשו מעשה של אלימות לקחת מהם את התכשיטים. אז מה הם עשו עכשיו? עכשיו הם באו ויבואו אנשים על אנשים לחפר על מה שהם לקחו מאנשים באלימות. זה מה שכתוב במדרש לקח טוב. אומר הדר זקנים לבעלי התוספות. לפיכך זכו נשים שלא לעשות מלאכה בראש חודש. לפי שבמעשה העגל לקחו תכשיטיהן בעל כורחם. הגברים לקחו בכוח מאנשים את התכשיטים. כדכתיב התפרקו, ובמעשה המשכן צמחו בנתינה, לפיכך נתן להם ראש חודש ליום טוב. ונראה לי, כותב האדר זקנים, וזהו ראש חודש ניסן שבו הוקם המשכן, ואגב אותו ראש חודש משמרו ראש חודש כל השנה. בא כלי יקר, שם בפרשת ויקל, ואומר, והודיע צדקת הנשים, שהסכימו ליתן תכשיטיהם, ונראה לפרש, כי זה באמת שבח להם, כי מן הדין לא היו צריכות לתן תכשיטיהם. למה לא צריכות לתן תכשיטיהם? כי יבוא המשכן ויחפר על חטא העגל. יבוא זהב שבמשכן ויחפר על הזהב של העגל. אז מי שעשה את העגל צריך כפרה. מי שלא עשה את העגל לא צריך כפרה. נשים עשו את העגל? לא, אז מה צריכות כפרה? אז מה זה ויבוא אנשים על אנשים, שואל הכלי יקר? וזה הצדקות שלהם. שמן הדין לא היו צריכות לתת תכשיטיהם. כי בשלמה האנשים שפרקו נזמיהם ועשו העגל, וצריכו לתת נזמיהם ותכשיטיהם לחפר על נפשותיהם.
אבל אנשים שלא רצו לתת תכשיטיהם במעשה העגל, אם ככה אינם צריכים לכפרה, ולמה ייתנו תכשיטיהם? ומכל מקום, מחיבת הקודש, לא נמנעו מליתן. אנשים לא צריכות לתן, הן לא חייבות לתן, לתת, ואף הפי שהן לא חייבות לתת, מה הם עשו? נתנו! וזה מראה על החיבה שלהם, זה מראה על המעלה שלהם, כך כותב הכלי יקר. אבל, אומר הכלי יקר, שאנשים לא רצו להביא את זה בידיים ממש, למה? כי הם יביאו את זה בידיים ממש, אז מה תהיה, מה יגידו אנשים? שאם הם מביאות תרומות, פירוש הדבר, שגם הם השתתפו בעגל. אז מה הם עשו, אומר? נתנו את זה לבעלים שלהם שהם יביאו. התרומות היו שלהם, אבל הם לא רצו להביא בפועל. כי הם יביאו בפועל, מה יגידו? שהם השתתפו בחטא העגל. אז הם נתנו את זה לבעלים. זה מה שכתוב, ויבואו אנשים על אנשים. הם באו וקיבלו מאנשים את התרומות שלהם. בא רבינו בחיי, ואומר פירוש אחר לגמרי. אומר רבינו בחיי, עד הרבה, ויבואו אנשים על אנשים, אנשים באו קודם לפני הגברים. אז בשביל מה באו הגברים? אומר רבינו עובדיה ספורנו, כי גבי הצדקה לא רצו לקבל מהם. למה לא רצו לקבל מהם? כי אישה מותר לקבל מהם תרומות קטנות. אישה באה נותנת לך צדקה 50 שקל, 100 שקל אתה מקבל. אבל אתה בא לאישה, אומר לה, שמי, אני צריך תרומה, והיא כותבת לך צ'ק 100,000 שקל, אז תוכל לקחת את זה. למה? אתה יודעת, את בעל בעלה, אם בעלה מסכים לזה או לא? לכן כשנשים, כל אישה פתאום הביאה חכבן עזם, טבעת וחומז, הביאו טונות של תכשיטים, אמרו הגבאים, רגע, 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 מה, מה? תביא בבקשה חתימה מהבעל שלה, שהוא מרשה לתרום את זה. ויבואו אנשים על אנשים, כי להראות שהם באו וגיבו את התרומות שלהם, נתנו להם. אף על פי שאישה לא הייתה בחטא העגל, אומר רבינו בחיי, שהרי שלמה המלך אמר, ואישה בכל אלה לא מצאתי, אף אישה, אומר רבינו בחיי, לא הייתה בחטא העגל, מכל מקום הוא אומר, הם תרמו בשמחה וברצון, והם קיבלו גיבוי מהבעלים שבאו לאשר שמאשרים את התרומות. עד כאן דברי רבינו בחיי, ביחד עם רבינו עובדיה ספורנו. טוב, רבותיי, אני עכשיו נכנס, הבאנו את המקורות, עכשיו אפשר להתחיל לדבר על חטא העגל. אני רוצה לשאול שאלה. מיטתו של משה רבינו פרחה באוויר. נשות ישראל ראו את המיטה פורחת באוויר או לא? מה? ראו? למה נשות ישראל לא נכנסו ללחץ? למה נשות ישראל לא בלחץ? הגברים בלחץ. משה איננו, מיד באים על אהרון, בבקשה, קום עשה לנו אלוהים. ערב רב, עם ישראל פסיביים, ערב רב אקטיביים. נשות ישראל רואות את המיטה של משה רבינו, נכנסים לתוך האוהל, ממשיכים לבשל, הכל כרגיל. מה קורה? מאיפה השלווה הזאת של אנשים? מאיפה בא להם השלווה הזאת? עם ישראל כולו לא מגיב, למה הוא לא מגיב? כי עם ישראל בלחץ, משה רבינו איננו. רבותיי, אחד ההמצאות של הערב רב, ודיברנו על זה בשנים עברו, אחד ההמצאות של הערב רב היה שממחר אין אוכל. למה מחר אין אוכל? כיוון שמשה רבינו בזכותו היה מן. מחר אם אין משה רבינו, הוא מת, מחר אין מן. אז מה הם רצו לעשות? עגל. למה עגל? כי עגל זה הכוח של יוסף. שמה הכוח של יוסף? בכור שורו, אדר לו. הכוח של השור ממנו בא תבועה, שנאמר ברב תבועה, בכוח שור. כשהיה רב במצרים, דרך איפה הגיע האוכל? דרך יוסף. אז בוא נעשה עגל, שהעגל כמו יוסף, ממנו יבוא האוכל. אם אין אוכל מחר בבוקר, את מי זה צריך להדיג? את הגברים או את הנשים? מה, מה? גברים צריכים להביא את האוכל. האוכל הבא ליד האוהל. מה צריכים, את מי צריך להדיג? לכל בית יש 200 ילדים במפורת יוסף. מה קורה אם מחר בבוקר אין אוכל? באים הילדים לאבא, אומרים, אבא, תביא אוכל. מה הוא אומר? לכו לאמא. לא ככה? אם אין אוכל, מה הוא אומר? לך לאמא. אז את מי צריך להדיג? דבר ראשון צריך להדיג את מי? את הנשים. והנשים שקטות, שלבות ושעננות. שום דבר. משה איננו, תביא את הגילים. שום דבר, לכו מפה מהר. לא תקבלו שום מגיל. תעשו משהו, משה רבן. לא, אנשים בסדר גמור. באוהל, מה שאומר, רילקס. הכל בסדר, תסתכלו על זה, על התמונות מלמעלה, לא מעניין אותם. מה ניתן להם שכר? אומר המדרש, נתן להם הקדוש ברוך הוא מה? ראש חודש,
ומה עוד נתן להם שכר? ארץ ישראל. אם אתה רואה שהקדוש ברוך הוא נתן להם שכר שני דברים, ארץ ישראל וראש חודש, סימן שצריך להיות איזה משהו שווה משקל למה שהם עמדו שקטות ושלבות ובוטחות, נתן להם גם את ראש חודש וגם את ארץ ישראל. חייב להיות שיש בזה איזה תשובת המשקל על ההתנהגות שלהם. ראש חודש היה במצרים, כותב הטור בסימן תף יוזיין, אבל אחר חטא העגל נטל הקדוש ברוך הוא את הראש חודש מהגברים, ונתן אותה מתנה אך ורק לנשים. לקח אותם מהגברים, אמר נדה, אתם אין לכם יותר ראש חודש. אתם לא גומרים ב-12, אתם לומדים עד 7. רק בית יעקב גומרים ב-12. חג שלהם. רבותיי, אני רוצה לשאול עוד שאלה. שואל השח על התורה, שפתי כהן, ממתי שמים על האוזן נזם? איפה שמים נזם? מה? מאיפה אתם יודעים? נזם זהב באף חזיר. כותב השח על התורה, מן התוירו, מן הנביאים ומן הכסובים. יש לי ראיה גם מהתורה, גם מהנביאים וגם מהכתובים, שנזמים שמים עליו. אליעזר עבד אברהם מגיע לרבקה, רואה שהיא שואבת לו ונותנת לו גם גמלי חשקה, מה הוא אומר? ועשים הנזם על הפה והצמידים על ידיה. אז איפה שמים נזם? עליו. פסוק בספר ישעיהו, הטבעות ונזמי האף, אז איפה שמים נזם? עליו. ומן הכסוב עם ספר מישלי, נזם זהב באף חזיר. הנה, הכל נמצא באף. מה פתאום אומר אהרון? תביאו את נזמי הזהב אשר באוזן אשכם. ממתי שמים נזמים באוזן? שאלה נפלאה ששואל השח על התורה. נזמים שמים באף. ממתי שמעת נזמים באוזן? באוזן שמים עגילים, שואל השח על התורה. נו, שאלה יפה, אבל אני רוצה לשאול את השח. יש פסוק בתורה ששמים נזמים באוזן. מן התוירו, מן הנביאים ומקסורים. מצאתי בתוירו ששמים נזמים באוזן. איפה? איפה? איפה מצאתם? לא עבד, לא עבד. נזמים באוזן. בפרשת וישלח יעקב אבינו חוזר מחרן. הוא חוזר מחרן, גמר את המלחמה של שכם, הולך להיכנס לארץ ישראל, מה הוא מבקש? אסירו את אלוהי הנחר אשר בתוככם, ויתנו אל יעקב את כל אלוהי הנחר אשר בידם, ואת הנזמים אשר באוזניהם. אז איפה נמצא הנזם? גם באוזן. שואל השח, מן התוירו, מן הנביאים ומן הכסובים, אין דבר כזה נזם באוזן. נזם יש רק באף. רבלה, יש גם באוזן. יש. מצאנו בפרשת וישלח, מצאנו נזמים באוזן. טוב. מה? לא היה גברים, רק... ומה? ופה מה יש? פה גם נשים. אז מה? מה שכתוב נזמים, אתה רוצה להגיד מה? בגברים. אבל אצל נשים זה נקרא עגיל. אתה רוצה לעשות חילוק נכון. אני רוצה לשאול אתכם עוד שאלה. מה זה פירוש הדבר? מה זה כך? ונזם, טבעת וחומז. כותב רש"י, כך הוא תכשיט של זהב עגול נתון על הזרוע. היו שמים פה. פה היו שמים תכשיט. קומז כנגד אותו מקום. כותב אבן עזרא, כך באוזן. משהו חדש. ונזם באף. וטבעת באצבע, וקומז בזרוע. רבותיי, מה? אז מה אתה שואל או אני ראיה? הכך הוא באף? הכך הוא באף? אז כך כותב אבן עזרא. אומר אבן עזרא, חך באוזן, כך הוא כותב, נזם באף וטבעת באצבע וקומז בזרוע. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם, האם בתורה מוזכר פעם אחת עגיל? מי
המעפיל, חבלי שינה, עיניים. מה, הגיל זה לא קשור לעגל? פעם אחת מוזכר בתורה, הגיל? הגיל, לא הגיל ואשמח בלבבי תהילים. אני שואל האם מופיע הגיל בעין בתורה. מופיע? מה? זה בדיוק. הבאת את המקור. רבותיי, פעם אחת כתוב בתורה. פרשת פנחס, חוזרים ממלחמת מדיין, מה הם מביאים תרומה לקדוש ברוך הוא? ונקרב את תרומת השם, קורבן השם, איש אשר מצא כלי זהב, אצעדה וצמיד, טבעת, עגיל וחומז. ברוך השם, הגיע אחרי 40 שנה מחטא העגל, יצא עגיל החוצה. בראבו. שואל השחה, לא מבין, למה במדיין יש עגילים ובעגל אין עגילים? למה כאן קוראים לזה נזם? קוראים לזה נזם? פרקו את תזמי הזהב אשר באוזני נשיכם, מגיעים אחרי 40 שנה מלחמת מדיין, פתאום יוצא חדש, יצא משהו, תופעה חדשה, רויאלטי. יצא עגילים ממדיין, עגילי מדיין. מה קרה? כותב רשי, אומר רשי להסביר לנו, אצעדה אלו צמידים של רגל, צמיד של יד, עגיל נזמי אוזן. שמעתם רשי? אתם יודעים מה זה עגיל? נזמי אוזן. קומז, דפוס של בית הרחם. כותב אבן עזרא, אצעדה על הזרוע, צמיד ליד, טבעת באצבע, עגיל באוזניים. כותב אבן עזרא, ולמה נקרא שמו עגיל? בעבור היותו עגול. יופי. עכשיו למדנו דבר חדש. עגיל קוראים לו כי הוא עגול. זאת אומרת, שאם זה סתם חתיכה שנכנסת דוך עם דוך באוזן, זה לא נקרא עגיל. עגיל פירוש הדבר, עגול. פיין. אני רוצה ברשותכם להיכנס קצת יותר לעומק. יש פה מרוקאים? אל תתביישו. יש פה מרוקאים? מה, שיעור בלי מרוקאים זה לא שיעור בכלל, מה זה? לא, אני שואל אם יש מרוקאים. מישהו מקודם אמר לי משהו, אני רוצה לבדוק אם זה נכון. יש פה מרוקאים? יש אחד? תגיד, הוא אמר לי שאבא שלו במרוקו היה הולך עם עגילים. גם באף? גם בתימן. גם בתימן? היו הולכים עגילים? בודד אחד? טוב. הנה תימני פה, מחכן מה. תנהלו את הפרויקט מחוץ לבית מדרש, אבל... טוב. אמר לי מקודם שיעור מרוקאי, אמר לי, אבא שלי, זכרונו לברכה, היה רב במרוקו, והיה הולך עם עגילים. ככה אמר לי. טוב, רציתי לבדוק אם זה נכון, חשבתי עבד עליי. טוב. רבותיי, היה שם בוחרי אחד שאמר שגם אצלהם בבוחרה. אדם שלא היו נולדים לו ילדים, הוא היה נודר שהוא ילבש עגילים. או ישים עגילים, אם יוולד לו ילד. לא בדיוק יודע, הוא גם לא ידע בדיוק. מה המנהג? מה? אני לא יודע. אני רק אומר לך מה אמרו לי. תשאל הרבנים של היום, אולי זה כן לא ילבש. פעם באותם זמנים. זה לא היה. אתה רואה שגברים הלכו פעם. טוב, רבותיי, אני רוצה להיכנס קצת יותר לעומק. פרשת השבוע עוסקת התורה בנושא נוסף, ממנים את בצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה. ואיתו אוליאב בן אחי סמך למטה דן. שואלים חז"ל במדרש, מה פתאום בחר הקדוש ברוך הוא בצלאל בן אורי בן חור? חוץ מזה שואלים חז"ל, למה מופיע גם שם הסבא שלו? אצל אוליאב מה כתוב? אוליאב בן אחי סמך, לא כתוב את שם הסבא. ולמה אצל בצלאל כתוב בצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה? אומרים חז"ל, אתה יודע למה הוא זכה בצלאל? לפי שחור מת על קידוש השם. למה? שבאו לעשות את העגל? עמד חור מולם, מה הוא אמר להם? קציה קצב הרי, אתם כולם בלי שכל, עם ראש קרות. או שהפשטו, אומרים חז"ל, אמר צריכים להוריד לכולכם את הראש, או שאין לכם חיבור בין הראש לגוף. תגידו, אתם דפוקים בראש? מה קרה לכם, אמר להם חור? מה, לא יצאתם ממצרים? לא היה ניסים? לא הבירו אתכם את ים צוף? על מה אתם מדברים בדיוק? טוב, הרגו אותו. אומרים חז"ל, למה התורה מציינת בצלאל בן אורי בן חור? אומרים חז"ל, אמר הקדוש ברוך הוא, משל למלך, משל למלך שקם עליו לגיון,
מלך קם עליו מישהו, להילחם עליו. מרדו עליו, קם שר הצבא שלו, ונלחם עמהם. מה עשה? אמרו על המלך אתם מורדים, עמדו והרגו אותו. אמר המלך, אילו ממון נתן לי, לא הייתי צריך לפרוע לו. על אחת כמה וכמה שאת נפשו נתן עליי, מה אני עושה? אלא כל הבנים שיצאו ממנו, אני מעמידם דוחסים. כך בשעה שהישראל עשו את העגל, עמד חור ומסר את נפשו על הקדוש ברוך הוא. אמר לו, חייך, כל הבנים היוצאים ממך, אני מגדלם שם טוב בעולם. שנאמר, ראו, קראתי בשם בצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה. אני לא נכנס לשאלה, רק חור מת שם? חור היה הרוג היחיד באירוע? אומר המדרש, פרשת בעלותך, אחרי חור רצחו כל הערב רב גם את כל השבעים זקנים. כל השבעים זקנים עמדו כנגדם, אומר המדרש פרשת בעלותך. קמו עליהם, הרגו את כולם. אחרי זה באו לארון, אמרו, אתה רואה? גם אתה וגם השבעים זקנים, גם חור. אתה עושה או אנחנו עושים הסוף כמותך? רבותיי, אני רוצה לשאול עוד שאלה אחת במקבץ הזה, עוד שניים, ולהיכנס לתירוץ. אני לא מכיר את המנהגים של כל העדות, אבל אצל האשכנזים, בשעה שחתן וכלה מתארסים, החתן נותן לכלה תכשיטים. תכשיטים. נותן לה צמידים, נותן שרשרת, נותן עגילים, נותן תכשיטים. מה נותן את האישה? שעון זהב. שעון זהב. האישה נותן את שעון זהב. השוור, חמיב, נותן שס. שס, זה הוא נותן. מה? וילנה. היה לי חבר שהשוור שלו נתן לו שס ומטריה. אז הוא שאל את השוור שלו, למה הבאת המטריה? הוא אומר, זה בטוח אתה תפתח. את השס אני לא יודע אם תפתח או לא. רבותיי, מה שנוגע אלינו, מביאה אישה לבעלה, מה היא מביאה? שעון זהב. הבעל נותן לה, החתן נותן לה קלה, צמידים, נזמים, תכשיטים, שרשראות, הכל טוב. למה זה? למה זה? למה הגבר מקבל רק שעון? תן לו חפתים, תן לו כזה צ'ופצ'יק לעניבה כזה, קליפס כזה, מזהב, שעון זהב! זה מה שהוא מקבל. או במשל המאוחר יותר גם שיני זהב, אבל כרגע, כרגע שעון זהב. מה? צריך להיות מנהג ישראל דינו. יש כאן איזה סיפור שמתנהל מאחורה. טוב? היום משום מה, החתנים של היום כבר לא כל כך מקובל עליהם, אז היום הולכים לבחור שעונים, מה שנקרא, איך קוראים לזה? מותגים, מותגים, כן. מותגים, אל תשאלו אותי את השמות אפילו. בקיצור, היום יצא כבר מהמודה הזהב, היום קונים רדו, אני יודע, יש כזה... בקיצור, זה מה שיש היום. אבל אנשים נשארו ברוך השם, נותנים להם תכשיטים, נותנים להם הכל, אור השם, מה זה? מה מונח והמנהג? שאלה האחרונה במקבץ הזה, שואל המהר"ם חגיז, שאלה מאוד יפה. בשעה שהאימא מחנכת את הילד שלה, לומר קריאת שמע, היא מחנכת אותו לשים יד על העיניים. בוא נשים יד על העיניים, ונקבל ביחד עול מלכות שמיים. שואל המהר"ם חגיז, לא, אני לא מבין, שמה צריך לסגור אותה, בשביל מה צריך לשים יד על העיניים? מה כתוב? כתוב שיעצום את עיניו ויגיד שמה ישראל. לא! אמא שלי, כך הוא כותב, הכינה לי את ארוחת בוקר, כך הוא כותב בספר שלו, הכינה לי ארוחת בוקר, מרחה לי את הלחם, ואמרה לי, משה, תגיד אחריי, שים יד על העיניים ונקבל עול מלכות שמיים. שמה? שמה, ישראל, ישראל, השם, השם, אלוקינו, אחד, ברוך שכפותך את עולם מהן, ואז הורדתי את היד מהעיניים. אתה תמיד מנסים להתפלח, אתה יודע ככה, שום דבר. תמיד אמרה, שים יד על העיניים. תמיד שאלתי את עצמי, אמא, בשביל מה צריך לשים יד על העיניים? בשביל מה? תגיד שמה ישראל, תדגור את העיניים ככה, חזק, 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 חזק. למה צריך לשים יד על העיניים? ואתה אומר, מי שזה מנהל, הוא אומר, מי יודע מה עושים, הוא מסתכל מה הצדדים. מה שמה? סגור את העיניים חזק, תגיד. לא, היא אמרה, לא, תשים יד עיניים, בואי שלה, שים יד. ותמיד תמתי, לא מבין מה מונח בזה. טוב, אלה השאלות, רבותיי, בואו נתחיל את השיעור. בפרשת משפטים, אומרת התורה,
עם ישראל קיבל את התורה, מה הם אמרו? כל אשר דיבר השם, נעשה ונשמע. רבותיי, מעמד הר סיני נפתח בנעשה ונשמע. לא רק שהוא נפתח בנעשה ונשמע, הפרשה של מעמד הר סיני, איך קוראים לה? איך נפתחת הפרשה? וישמע יתרו. שואל הזוהר, וישמע יתרו? רק יתרו שמע. אתה אומר בשביעז ישיר, שמעו עמים, ירגזון, חילך, כולם שמעו. אם כולם שמעו, אז מה אתה אומר, וישמע יתרו? כולם שמעו. אלא מה שמועה שמע, הוא בא. כולם שמעו. השאלה מה אתה עושה עם השמיעה הזאת? מה אתה עושה? התשובה היא, מה שמועה שמע, הוא בא. יתרו שמע ובא. עם ישראל מה אמר? נעשה ונשמע. בנעשה ונשמע, מה יד שהם אמרו את זה, ירדו 60 ריבו מלאכי השרת, ומה עשו להם? שני כתרים, אחד כנגד נעשה, ואחד כנגד נשמע. מה הפירוש הדבר? נשמע. מה זה נשמע? אומר התרגום, מה זה נשמע? מה זה נשמע? נעביד ונקבל. קבלה זה נקרא נשמע. קבלה זה שמיעה. אם ככה רבותיי, נוכל ללכת על מישהו שפה רמז את זה. פרשת משפטים אומרת התורה. אדם שנמכר לעבד, ואומר אחרי 7 שנים, אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי, לא אצא חופשי, מה עושים איתו? מגישו אדוניו אל האלוהים, מגישו אל הדלת או אל המזוזה, ורצה אדוניו את אוזנו במרצע, בעבדו לעולם. אומרת הגמרא, קידושין דף כ"ב, רבי יוחנן בן זכאי היה דורש מקרא זה כמין חומר, רבי יוחנן בן זכאי דורש את זה כמו תכשיט. מה נשתנה אוזן מכל איברים שבגוף? מה נשתנה? אוזן ששמע על הר סיני כלי בני ישראל עבדים, והלך ואמר, אני רוצה אדון על עצמי, הוא תירצה. ומה נשתנה מזוזה מכל כלים שבבית, מכל, אומרים חזל, האוזן, המזוזה הייתה עדה על מה? אומרים חזל, עדים במצרים שפסחתי על המשקוף ועל שתי המזוזות, ואמרתי כלי בני ישראל עבדים. מה יש באוזן? אוזן ששמע על הר סיני. רבותיי, למה לא עין? אפשר לעשות פה, גם פה חור בעין. ראיתי כבר כאלה שיש להם פה כזה חור. יש להם פה בלומבק, עם מול הפרות באוזן, יש להם פה בעין. יש להם. עין שראתה את הקדוש ברוך הוא יורד על הר סיני, ואומר, אהבתי את אדוני, תשים לו בעין. נכון? וכל העם רואים את הקולות, לא שומעים, רואים, שים לו כאן בעין. לשון שאמרה, נעשה ונשמע, ועכשיו הולכת מוכרת עצמה את העבד, מה יעשה? ורצה אדוניו את לשונו במרצע, בעבודה לעולם. ומה נשתנה אוזן מכל לב, מה נשתנה לשון מכל לברים שבגוף? מה לשון זו שאמרה, נעשה ונשמע, עכשיו אומרת, אהבתי? נא! תעשה לו אחד בעין, אחד באוזן, ואחד בלשון. מה קרה? לא לשון ולא עין. על מה הולכים? רק על האוזן. מה קרה? מה יש לאוזן? יותר מכולם, אוזן! בא הספר פחד יצחוק. אשרי העין ראתה כל אלה. אתה מחפש פסוקים? לא חסרים פסוקים, מה אתה רוצה להשמיע בזה? רבותיי, שימו לב, הולכים הלאה. רבותיי, מה קורה לבן אדם שפגע בחבר שלו ושימה אותו רחמנא ליצלן? כמה משלם לו? מנו. מה קורה אם הבן אדם הזה עשה חזיז בפורים? חזיז! הפך אותו לחרש. פח עשה, הוא לא שומע שום דבר. אתה מצפצף, לא שומע. כמה משלם לו? מכולו. רבותיי, מה יותר גרוע? להיות חרש או להיות עיוור? שלא נהיה לא חרשים ולא עיוורים. אבל מה יותר גרוע? עיוור יותר גרוע, מאיפה אנחנו יודעים? הגמרא אומרת, מסכת נדרים, 4 חשובים כמת, אחד מהם זה הסומה. סומה, לא כתוב החרש. אדם הקל, אתה אומר, חרש נותן לו דמי כולו, עיוור אותו נותן לו דמי עינו. אומר רבי יצחק קוטנר, כי כאן הדיון הוא לגבי מחיר של עבד. אדם, אובדן כושר עבודה, ועדה של ביטוח לאומי. ביטוח לאומי, אבס להם עיוור חשוב כמת. אתה דן פה, מה אובדן כושר עבודה שלו?
עד מה אובדן כושר עבודה? אומרים חז"ל, עיוור יכול להרים טלפונים. עיוור יכול להרים טלפונים. חירש לא יכול. עיוור אתה יכול להרים. שלום, הגעת, אומר כן, מי אתה צריך? פופוביץ', שלוחה חמש. הקש על החמש, שוויים סוגר. הוא לא רואה מי נמצא, אבל מדבר איתו. חירש לא יכול לדבר איתו, לא יכול להרים טלפונים. אז אם הבן אדם הזה עבר בטלפונייה, עכשיו הוא לא יכול לעבוד, אז תדן אותו במה? מה אובדן כושר עבודה? יש כזה מושג כזה, נכון? דרך כל זה, כושר, השתקרות, לא? יש כזה מילים כאלה. אם ככה רבותיי, זה הדיון שנעשה כאן. כמה האדם הזה הפסיד בזה שהוא נפגע. אומר רבי יצחק קוטנר, בעולם ההרדות האוזן הרבה יותר חשובה מהעין, אתה יודע למה? אומר רבי יצחק קוטנר, כי העבדות היא באוזן. האוזן הוא כלי העבדות. אתה יודע למה? אומר רבי יצחק קוטנר, מכל האיברים שבראש, האיבר היחיד שמכניס ולא מוציא, זה האוזן. מכניס ולא מוציא. העין רואה, טרגדיה, מתחיל דמעות. הפה מכניס אוכל, מוציא דיבור. האף מכניס ריח, מוציא אוויר. האוזניים רק מכניס ולא מוציא. מה הוא מכניס? מקבל. מקבל. מקבל נתונים, זה האוזן. מה? מוציא דונק. דונק זה לא מוציא, זה יוצא לבד. רבותיי, אם אלה פני הדברים, למדנו מכאן יסוד. כושר האוזן, פירוש הדבר, כושר עבדות. עבדות זה אוזן, זה המושג של אוזן. כשעם ישראל אומר נעשה ונשמע, מה הוא מכריז בזאת? שמה? אני הופך להיות עבד. הפכתי להיות עבד, האוזן שלי שומעת את דברי הקדוש ברוך הוא, הפכתי להיות חלק מהעבדות של הקדוש ברוך הוא, זה נעשה ונשמע. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, למדנו נפלא. אוזן ששמע על הר סיני כלי בני ישראל עבדים. לא עין ולא לשון, אוזן. למה? כי נעשה ונשמע זה קבלת עבדות. אוזן ששמע על הר סיני כלי בני ישראל עבדים, והלכה ואמרה, אהבתי את אדוני ואת אשתי ואת בניי, האוזן הזאת תרצה. למה? כי איבדת את כושר העבדות שלך לקדוש ברוך הוא. רבותיי, אם אלה היסודות, בוא ניגש בסייעתא דשמיא לתחילת השיעור. אומרת התורה, ויבואו האנשים על אנשים, כותב השח על התורה, בניית המשכן זה בניית עולם מחודש. פירוש הדבר, המשכן נבנה בתבנית עולם מחודש, דיברנו על זה בשבוע שעבר. מה כותב לנו המדרש תלפיות? שמונת הבגדים של הכהן הגדול כנגד מה? כנגד מה? שבוע שעבר רק דיברנו, מה קרה לכם אתם? כנגד מה? שמונת הבגדים. מה זה בא לכפר? חטאי אדם הראשון. כותב מדרש תלפיות, רבי אליהו כהן מזמיר, הבאנו זה בשבוע שעבר. שמונת הבגדים לכפר על שמונה חטאים של אדם הראשון. מה עכשיו נכנס אדם הראשון? התשובה היא כי במעמד הר סיני פסק חטא אדם הראשון. ובחטא העגל חזר בחזרה, אז הוא המה. אמר הקדוש ברוך הוא תבנו משכן, והמשכן מתחיל לכפר עוד פעם מחדש. אז מתחילים לכפר על חטא אדם הראשון. אומר רבי הספר רבי יעקב מזמיר, שמונת הבגדים כנגד מה? שמונת הבגדים כנגד שמונה חטאים של אדם הראשון. כותב השח על התורה, הנשים הביאו על הגברים. בשביל מה? הם לא היו בחטא העגל. כותב השח על התורה, הם באו לתקן את חטאה של חווה. מה הם הביאו? הביאו חך ונזם, טבעת וחומז. מה זה בא לכפר? כותב השח, והנה האנשים קדמו לתקן את חטאה של חווה, ולתקן את אשר עיוותה. לזה הביאו חך, שהחך הוא בזרוע. היות והורידו את הפרי מהעץ, הורידו את הפרי זה בזרוע, לכן מביאים חך לכפר. היא לקחה והריחה את הפרי, פלא, נגד בני סוס חור שאומר, שפגם הריח לא פגע בחטא אדם הראשון, הריחה, לכן היא מביאה את הנזם, נזם נמצא באף. טבעת שהיא ביד, כי בזה היא תפסה את הפרי, אז מביאה את הטבעת. וחומז לכפר על מה? לפי שחטאה עם הנחש, שנאמר הנחש אישיאני והאוכל, אישיאני לשון נישואים. ואיפה נמצא הקומז?
אומרים חזל קומז, ראשי תיבות, כאן מקום זימה. דיבה על חפר על זה. ולא נזכר כאן הגיל. כותב השח, לא תמצא כאן הגיל. מה מופיע כאן? מופיע חח, בנזם, טבעת וחומז. איפה נמצא? במדיין, שם תמצא טבעת. למה לא נזכר כאן הגיל? הגיל. למה שם תמצא הגיל ולא פה? לפי שהגילים נשארו באוזני הנשים, ולא פרקום ולא הורידו מעל אוזניהם. לרמוז שלא פרקו מעליהם את מעמד הר סיני שנאמר בו נעשה ונשמע. אם אנחנו מורידות את העגילים מהאוזניים, מה אנחנו מכריזות בזה? אנחנו נגד נעשה ונשמע. וזה זוהר מפורש. זוהר מפורש שאומר שמה שאמר אהרון להוריד את הנזמים מהאוזניים כדי לאותת להם שהורדת הנזמים פירוש הדבר פריקת עול של נעשה ונשמע. כותב השח על התורה, וגם לא תמצא עגיל. עד איפה? עד מדיין. מתי זה קיבל את השם עגיל? אומר השח, לאחר חטא העגל התחילו לי לקרוא לזה במקום נזם עגיל. עגיל, מה שם המילה עגיל? על שם העגל. עד עכשיו קראו לזה נזם, מעכשיו הפך השם שלו להיות עגיל. אז למה קוראים לו עגיל ולא עגל? כי אומר אבן עזרא שהעגיל הוא עגול. עגול. אם תכתוב רק עגל, אתה תראה עגל. אם אתה רוצה לצרף שזה גם עגול, אז מה קוראים לזה? עגיל. עגל ויחד עם עגול. משולב שניהם. לכן הוא אומר, הם הביאו ארבע דברים. את הנזמים של האוזניים, את העגילים, לא הביאו. למה? כי העגילים לא היה עד אז. אז עד עכשיו קראו לזה נזם האף. נזם האוזן. ממתי השתנה השם של זה? אחר חטא העגל הוא קיבל שם חדש. מה השם שלו? עגיל. לכן, באיפה בפרשת מטות, מה כתוב פרשת מטות? שם מה הם הביאו? אחרי שבאו ממלחמה, מה הביאו? טבעת, עגיל וחומת. שם כאן הופיע עגיל. למה? זה כבר היה אחרי חטא העגל. קיבל התואר הזה את השם עגיל. עגיל מה? לחפר על מה? הגיל בא לחפר על אלה שתלשו את הנזמים מהאוזניים שלהם ומסרו אותם לחטא העגל. הנשים שלא עשו את זה, לובשות עם הגילים והולכים עם הגילים. למה? לנו כבר אין יותר מה ללכת עם הגיל. למה אין לנו ללכת עם הגיל? כי עבורנו אם נלך עם הגיל זה בושה וחרפה. למה? כי הגברים הסירו את הגילים מהאוזניים כדי לעשות עגל. מה תלך עם זה? תגיד כן, אני חטאתי. זה ביזיון. אלא מה? אנשים שלא הורידו את העגילים מהאוזניים, אומר השח, לא הורידו את העגילים מהאוזניים, הם יכולות ללכת עם עגילים. למה? כי עבורם העגיל הוא עוד של כבוד. מה עוד של כבוד? העוד של כבוד שלא חטאו בעגל, זה העוד כבוד שלהם. אם ככה, בסייעתא דשמיא, בוא נקרא שורה מהזוהר, מביא אותה אוזניים לתורה בפרשת וישלח. ותברו אוזניו דלתן חול כבשמה קדישה ובעם הקדישה. הורדת העגילים מהאוזן, הורדת הנזמים מהאוזן, כותב הזוהר, פירוש הדבר, אני מתנתק מנעשה ונשמע. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, בוא ניכנס להסביר דבר נפלא. שמעתי מרב אחד שאמר על זה דבר נפלא. כשחתן וכלה נפגשים, הולכים לבנות בית. הולך החתן ואומר לאשתו, לך אני נותן את כל התכשיטים שבעולם. עגילים, נזמים, צמידים, למה? את יודעת לשמור על הדברים האלה. הנה, כשבאו הגברים והפגשו ממכם, מה אמרתם? לא! את יודעת לשמור כמו שצריך. אני מתחתן איתך, אנשים הוכיחו שהם יודעות לשמור על התכשיטים. לא נתנו אותם לעגל. אז מגיע לך עכשיו תכשיטים, את יודעת לשמור על זה. אומרת לו האישה, אם אתה מזכיר את העגל, אני מוכן לתת לך שעון. למה? תדע לכוון שבא שש, זה לא תמיד השש של השעון. תיקח בבקשה שעון זהב, למה זהב? לא מותגים, זהב תיקח. להזכיר את עגל הזהב, ממה זה התחיל? מבא שש. שש שעות, תדע לכוון את זה, זה לא השעות שאתה. תשמע את הכוון את השעון על פי מה שאהרון אומר. אהרון אמר, זה לא היום השש, השש זה מחר, בא שש, חכה למחר. כאן רמוץ כל העניין הזה בדרך הצחות. רבותיי, אם אלה הדברים, נוכל להגיד דבר נפלא. מה עם ראש חודש? תכף, אבא לרגע, גמרנו. כל מה שלא גמרנו, נמתין לסוף. אם ככה בסייעתא דשמיא, נוכל לומר דבר נפלא. המהר"ם חגיז שאל, אמא שלו הייתה מכריחה אותו
לשים יד על העיניים שאומרים קריאת שמע. יש כזה שיר, אני לא יודע איך עם האוצר, שים יד על העיניים ונקבל מלכות שמיים, משהו כזה. יופי, יח, יח. יד ימין על העיניים ונקבל עוד מלכות שמיים. או יופי, ידעתי שיש כזה שיר. בקיצור, תהיה לשים שיר ושמים את היד. שואל המערב חגיז, לא הבנתי, מה יש כאן? אני אקריא לכם. כתב, דבר ראשון, אני מביא קטע מדברי החסיד יעבץ. כותב, אליכם אישי מקרא, מגלות ספרד אני, כך כותב החסיד יעבץ, היה בגלות ספרד, אשר גורסנו בעוונותינו הרבים והעצומים, ורוב המתפארים בחוכמה ובמעשים טובים, כולם המירו את כבודם ביום אמר. הגיע לשאלות עם סור את הנפש, האנשים החכמים לא מסרו את הנפש. אתם יודעים מי מסר את הנפש? כותב החסיד יעבץ, הנשים ועמי ארצות, הם מסרו גופם וממונם על קדושת בורם. עד כאן לשונו. למה אני מקדים את זה? בגלל שהמערם חגיז מביא את זה. אומר דבר ראשון, בוא נראה מה כותב לנו כאן הספר משך חוכמה. אומר המשך חוכמה, למה נבחר בצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה? מה יש לו? והעניין כי מסירות נפש צריך להיות במה? שלא בחקירה ובהתחכמות. ויהודה מסר את הנפש שלו במה? בלי התחכמות. זה התווכח, מה נעשה? קופצים לים? לא קופצים לים. מה נעשה? נלך? מה? כל אחד הלך, מה עושים? חזל אומרים, נכנסו לתוך המים, הגיע ומה עשו? הגיע להם המים עד פה. או הרימו את הידיים למעלה. בואו, כל אחד ניסה. מה נחשוב בין המנדב? תח קפץ פנימה, אומר, מה שיהיה יהיה. מה זה נקרא? בלי חשבונות, קפץ לתוך המים. אומר המשך חוכמה, זה מה שנאמר בגמורה בסויטו, שעמדו ישראל על הים, זה אומר אני יורד, זה אומר אני ירד, עומדים ונוטלים את הקפת נחשוב מן המלעדיו. מה זה התכונה הזאת? זה תכונה של מסירות נפש בלי חקירות. וכן חור, כותב המשך חוכמה, מסר נחשוב בעגל למיטה, בלי חקירה. והחקירה תתעכב. אם אתה מתחיל לחשוב, רגע, מה נענה להם? מה נביא להם? אמר, שום דבר, הכניס לך מיד, קופץ, עושה, בלי שום משחקים. מסירות נפש, אתה פועל מיידית. ולכן הוא אומר, באותו רגע שאדם מוסר את הנפש שלו כעידות היעבץ החסיד, כמו שכותב החסיד יעבץ, מי מסר את הנפש שלו? לא המתפארים, הפשוטים, אנשים ועמי הארצות. אומר המשך חוכמה, לכן אמר שבעבור זה שלא חקרו ולא נתחכמו יותר מדי. לכן וימלא אותו בחוכמה ובדעת. מה היה השכר? אומר המשך חוכמה, מה פתאום מילא את בצלאל בחוכמה ודעת? משום אומר, אתה יודע מה? במידה כנגד מידה. משום שלא השתמש חור בחוכמה ובדעת, אלא עשה את זה במסירות נפש, קיבל בחזרה הבן נכד שלו, בצלאל בן אורי, מילא אותו הקושבוכו בחוכמה ודעת, זה תשובת המשקל. בא על שך הקדוש, ומסביר עם זה פסוק בהלל. הייתה יהודה לקודשו, ישראל ממשלותיו. מה זה הייתה יהודה לקודשו? היה יהודה לקודשו, זה זכר. אומר אלשיך הקדוש, הייתה, אתה יודע מי זה הייתה? הייתה זאת תמר. תמר היא זאת שהייתה כבר לקודשו. למה? בשעה ששאלו אותה שאלות, מה היא אמרה? הקרנה למי החותמת בבטילים. היא לא אמרה, הוא, שום דבר. יודע, יודע, לא יודע. מה זה? מסירות נפש. מוטב, איך אמרו חזל? מוטב יפיל אדם עצמו לכישן האש? מה זה? זה המידה שלמדו מתמר. זה מסירות נפש. אומר המשנת חכמים למערם חגיז. מעלה ה' חב ג' אמונת חכמים. אמונה שלמה בעיניים עצומות נקראת תורת אמך. לפי שכך דרכה של תורת אשת חיל, המרגלת את בנה לדת הישראלית. הרי זה באור הבוקר, שקימה את הילד מעל ארסו, מקנחת ידיו, מכינה לו ביד אחת פרוסת לחם, חם או יבש, וביד ימנית תופסת לו את ידו, ואומרת לו, סגור עיניך, שים ידך עליהם ומור אחריי, מה שאני אומרת. ואחר כך תאכל מזה הלחם. ומתחלת ואומרת לו, אמור תיבה, ותיבה אחריי ועיניך סגורות. חליל עליך לפתוח את עיניך. והיא אומרת, שמע, הוא אומר אחרי השמע, ישראל, ישראל. עד שמסיים כל הפסוק שבכתב. ולאחר מכן, ברוך שם כבודם יכול להועד, תורה שבעל פה. וכל ימי הייתי מתקשה. מה זה ועל מה זה? שאימי מחייבת אותו לסגור את עיניי ולשים ידו עליהם. הלא העיקר הוא שיאמר הפסוק. מה זה משנה, תשים את היד או לא? והנה אחרי עומדי על דעתי, הכרתי וראיתי בחוש הריאות, שמנהגם של ישראל, אפילו דבר קל שכזה, תורה שלמה היא.
למה? דהיני הרמז נכון, נמצא בפעולה זו, שעושה את האימים בינה, ועליה אמר שלמה המלך, אל תיטוש תורת אמך. דיינו, תורת הייחוד שהאם מלמדת את בנה, בעיניים סגורות, לרמוד, וללמד אותו, שעיקר האמונה אינה צריכה לידיעה, על פי טענה וחקירה. עיקר האמונה זה אמונה תמימה, הרי שמידה זו שאמונה פשוטה בעיניים סגורות עם מעלתם של נשות ישראל, וזה מה שהם חנכים את הילדים שלהם. תסגרו את העיניים ותלכו אחרי הקדוש ברוך הוא. אם ככה בסייעתא דשמיא נחזור לשכר שלהם. מה השכר? מה זאת אומרת? לחסות את העיניים, זה אמונה תמימה. אתה מחסה את העיניים שלך ביד ימין, אומר זה כיסוי, אתה מחסה אותו, זה יסוד של זה תורת אמך. לא רק לסגור את העיניים, לסגור, כולם סגורים. האמא לימדה אותנו את היסוד הזה ששמים את העיניים, ללכת אחרי הקדוש ברוך הוא בעיוור. אם ככה רבותיי, למדנו כאן יסוד נפלא. נתן הקדוש ברוך הוא שכרן, מה השכר? ראש חודש וארץ ישראל. מה יש בראש חודש וארץ ישראל? רבותיי, ראש חודש, אלמלא שהירח התחכמה על השמש, לא היה ראש חודש בכלל. לא היה ראש חודש. למה? כי בא ירח ואמרה, אין שני מלאכים, משמשי בכתר אחד. מה אמר הקדוש ברוך הוא? הקטיני את עצמך. אז עכשיו יש מחזור כל חודש. המחזור כל חודש מביא את זה שמקדשים את החודש. אם הירח לא הייתה שואלת שאלות, הירח הייתה נשארת באותו גודל, ולא היה ראש חודש. אז ממה נהיה ראש חודש? מה ההתחכמות של הירח? אז כל זמן שעם ישראל לא התחכם, אז היה להם ראש חודש. ברגע שעם ישראל עשה את העגל, אמר קדוש ברוך הוא, אין לכם יותר מה לחפש. אין לכם מה לחפש עם הירח. למה? ירח שייך רק לאנשים שלא מתחכמים. מי לא התחכם? אנשים לא התחכמו. לא נותנות תכשיטים, לא נותנות תגילים. משה פורח באוויר, לא מעניין אותנו, נחכה עוד יומיים, נראה מה יהיה. לא מתחכמים, לא עושים חשבונות, מקבלים ראש חודש. מה זה קשור לארץ ישראל? כותב הרמק, רבי משה קורדוברו, וכך מביא החתם סופר בשם השלה. אומרת התורה, שלח לך אנשים ויתורו את ארץ כנען. מה פתאום אתה קורא לארץ הזאת ארץ כנען? למה ארץ כנען? שלח לך אנשים ויתורו את ארץ ישראל, למה ארץ כנען? כותב הרמת ארץ כנען, שהגרים בה כנועים. מי שקר בה הוא כנוע. הגברים שעשו התחכמות לא זכו להיכנס לארץ ישראל. מי זכה להיכנס? ואישה בכל אלה לא מצאתי. מי שבאישה בכל אלה לא מצאתי, הם זכו להיכנס לארץ ישראל. נשותת ישראל שלא עשו חשבון, הם זכו להיכנס לארץ. אלה הדברים שמבאר באופן נפלא הספר נחלת דבש. אם ככה בסייעתא דשמיא, חשבתי לומר בדרך צחות, דרך צחות. למפטיר נקרא פרשת פרה. אומר רבי משה הדרשן, מה פרשת פרה? אומר רבי משה הדרשן, תבוא האם ותקנח צועת בנה. עם ישראל לא עשה עגלה, עם ישראל לא עשה פרה. מה הם עשו? עגל זכר. מי בא לחפר על זה? אמא, חשבתי בדרך צחות, אף אחד לא אומר את זה, לכן בדרך צחות רק. פירוש הדבר, תבוא האם, שהאמונה שלה אמונה תמימה, ותחפר על העגל שהיה התחכמות. הבן הזכר עשה התחכמות. מי מחפר על זה? תבוא האם. האם זאת שלא עשה התחכמות. מה היא עשתה? לא נותנת תכשיטים, לא עושה שום דבר. תבוא האם ותקנח צועת בנה. לא רק שפרה מחפרת, אלא המושג הזה של תבוא האם ותקנח צועת בנה, זה הכפרה. קוראים בעזרת השם בשבת זו פרשת פרה, שנדע שחזל מלמדים אותנו שבשבת הזאת מראה הקדוש ברוך הוא רוח טהרה ממרומים. מראה טהרה מרוח מרומים כהכנה לקראת בו גביעת גואל צדק. יזכנו הקדוש ברוך הוא שנזכה כולנו לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן.